אוקיי, אז מעכשיו אנחנו מקליטים, אני אחזור קצת כדי שגם הורים שלא נמצאים איתנו יוכלו לקבל את המידע החשוב הזה. אז כמו שאמרתי, תהליך הבחירה הוא תהליך לא פשוט לילד, למרות שאנחנו רואים בו ערך מאוד מאוד חשוב, ומערכת השיקולים של ילד בנויה לפעמים מהמקום של ההקשבה, דורשת ממנו מקום להקשיב לצרכים האישיים שלו, הוא גם מושפע מלאן החברים הולכים, מהדינמיקה של הקבוצה שהוא משתייך אליה, של החברים שלו, וגם, וזה חשוב, הוא מושפע גם מההתוויה של ההורים בבית, והדגשים שכל משפחה שמה לה בתוך תהליך הבחירה. דוגמאות. אם אתם רואים ערך בזה שהילד יקבל קצת יותר מיומנויות יסוד וישקיע יותר, או שאתם מזהים, או שאנחנו זיהינו מתוך שיח עם הצוות החינוכי, שיש צורך בתמיכה נוספת מעבר לשעות הלנה, למידה בניהול עצמי של הבוקר במיומנויות היסוד, אז מתקיימים כמעט בכל יום מרכזי למידה, אם בשפה, אם בחשבון ואם באנגלית, שנותנים תמיכה נוספת לילדים, בקבוצות יותר קטנות ומאפשרים עבודה יותר פרטנית עם ילדים, עם המורות במרכזי הלמידה. אם לילד יש נטייה ללכת רק לתחום אחד ואתם רואים חשיבות בזה שהוא יתפתח והתנסה במגוון יותר גדול של תחומים, ניסינו להרכיב מערכת שהיא מאוזנת על פי האינטליגנציות המרובות של גרדנר, זאת אומרת שבאותו יום יש אפשרות גם לתחום מוזיקלי, גם לתחום תנועתי, גם לפיתוח שפתי, פיתוח של חשיבה מתמטית, מדעים, מפגש עם הטבע ועם בעלי חיים ועם הצומח, תכף תראו את זה, ריקוד ותנועה אמרתי, ציור ואומנות, באמת יש לנו מגוון שפות, ספרדית וערבית ואנגלית, יש מגוון מאוד גדול, וזה באמת, באמת הנטייה של הילד ושלכם. יש מקומות שילדים אוהבים להתמקצע בתחום מסוים, להעמיק בתחום מסוים, אז הם ייקחו רק תחום אחד, ואנחנו יכולים להגיד שהילד כל היום שיחק כדורסל, ובסוף הוא הפך להיות כדורסלן על. אני יכולה לספר לכם גם על בחורה צעירה שאת רוב נעוריה השקיעה בנגינה, ואחרי זה היא גם פנתה לתחומים אחרים, אבל עדיין אני חושבת שהתהליך שלה בתוך הנגינה בהחלט נתן לה כלים ללמוד ולהעמיק בכל תחום היום שהיא בוחרת בחייה. אז זה תחום אחד. מצד שני אפשר להגיד, אנחנו רוצים שבגיל הזה, שזה עוד גיל רך וזה מקום שהוא פחות להתמקצע, לתת לילד להתנסות ולחוות ולהתמודד עם כמה שיותר תחומים, וזו גישה בריאה גם, גישה יותר מולטי דיסציפלינרית מה שנקרא, רב תחומית, שאחרי זה גם מפתחת חשיבה רב תחומית, שכשמתמקצעים בתחום אחד יש ראייה יותר רחבה, זה מקום שאנחנו מדברים על מיומנויות המאה ה-20, וזה מקום שמציד באמת הילדים לכיוון הזה. בבחירה של ה... קורסים, מאוד מאוד חשוב להבין קודם כל שזמן ההתנסות נגמר, ועכשיו זה הזמן הבחירה ולקיחת האחריות. ובתוך השיקול הזה, מאוד מאוד חשוב שהילדים יבינו שהקורסים שהם בוחרים, זה קורסים שהם מחויבים אליהם עד לסוף דצמבר. הם מחויבים ללכת לכל שיעור ושיעור בכל יום ויום שכתוב להם במערכת, במהלך כל המחצית הקרובה, ובגלל זה, כשאתם מדברים איתם, חשוב לדבר על המורה שמלמדת בחוג הזה, בקורס הזה, ומה סוג התקשורת שלהם עם המורה הזאת, ואיך הם מתחברים אליה, מה הם התנסו ומה הם חוו בתהליך הזה, מה הכללים ומה הדרישות של כל שיעור ושיעור. למשל, כשילדים שהולכים לחווה, חייבים, מחויבים להגיע עם נעליים סגורות, ואני יודעת שיש ילדים שיש להם קושי עם זה, לחווה, ואם הם יגיעו בלי נעליים סגורות, ובקבוק מים וכובע, הם לא יוכלו לצאת לחווה. אז מאוד מאוד חשוב להדגיש להם את זה, שזה מה שנדרש מהם, ושהאחריות שלהם להקפיד על זה,
נכון שאנחנו, אבל כאילו, מראש להגיד להם, אני ההורה, אני יכול להזכיר לך, אבל האחריות היא שלך. וזה מתוך אמירה של ילד למורה, את לא הזכרת לי, למורה. אז נכון שגם אנחנו משתדלות את תזכר, אבל האחריות היא בהחלט אחריות של הילד. ובחלק מהקורסים נדרשים כל מיני סוגים של תחומי אחריות מהילדים, וכדאי שכשאתם בוחרים איתם את הקורסים, תבררו איתם מה הדרישות שהמורה אמרה בשיעור. מה הציפיות שהמורה העלתה בזמן השיעור התנסות שהיה. המערכת שלנו קצת השתנתה ממה שהצגנו לכם מלפני שבועיים, וזה חלק מהתהליך והדינמיקה של המערכת. הוספנו שיעור יוגה עם מורה מקסימה בשם אורן. הילדים היו איתה, חלק גדול מהילדים הגיעו לשיעור התנסות איתה, ואני מקווה שחלק מהם גם יבחרו להגיע לשיעור. בחלק מהשיעורים יש מכסה של ילדים. לחווה בכל פעם יוכלו לצאת רק 4 ילדים, וצריך להבין את זה. ואנחנו נצטרך לעשות 4 ילדים למשק החי, שאני מניחה שהרבה מאוד ילדים ירצו ללכת לשם, ו6 ילדים לצמחים. וצריך להסביר את זה לילדים מראש, שלא בטוח שהם יקבלו את מה שהם רוצים בעדיפות הראשונה. לכן מאוד מאוד חשוב שבכל שיעור בחירה תבחרו שתי בחירות, בעצם שני קורסים שהילדים מאוד התחברו אליהם. אנחנו נשתדל שכל מי שיבחר את החווה יקבל חווה, אבל אני כן חייבת להגיד שלא תמיד זה יהיה לחי. הם יצטרכו לדעת שלפעמים הולכים שחלק הולכים לחי וחלק הולכים לצומח. עכשיו, אני כן אגיד שיש את הבחירה של האפשרות כמעט בכל יום, אבל אם זה ייבחר כל יום, כל יום, כל יום, אנחנו נשתדל לתת רק פעם אחת ולא יותר מזה, ולכן מאוד מאוד חשוב לשים דגש גם על העדיפות השנייה בבחירה. טוב, אז בואו נציג את המערכת. אני קודם מציגה את המערכת עצמה, כי הבנתי שהיו כמה הורים שפנו אלינו ואמרו שזה לא היה מספיק ברור. אז אני אעבור למערכת של כל היום, ועם דגש על שיעורי הבחירה. כל בוקר זמן ההגעה של הילדים הוא בין 8 ל-8:20. אני חייבת לציין שכבר בשבוע האחרון ממש יש איזושהי רוטינה, נכנסנו לרוטינה, הילדים יודעים מה עושים, הם יודעים לאן הולכים, הם מפעילים את הצליל שמכניס אותם למעגלי התנועה. מעגלי התנועה משתנים, הם לא בדיוק אותו דבר בכל יום ויום, אבל יש לנו גם ג'אס דנס, שזה קורס מאוד מבוקש, גם יוגה, גם תיגוף, גם פעילות עם איברהים בספורט, גם משחקי כדור עם אמילי, והחלוקה היא מאוד נעימה ומענה, ככה 20 דקות. לאחר 20 דקות בין 8, אנחנו עוד עובדים על עמידה בלוחות הזמנים, זה לא מושלם, אבל זה הולך ומשתפר מיום ליום, אנחנו ממש רואים איך נעשית התמאה ותרגול של הילדים את לוחות הזמנים. גם בעוד שבוע אנחנו נתחיל להתעסק בזמנים, הם ילמדו שעון, הם ילמדו את עונות השנה, הם ילמדו את החודשים ואת לוחות השנה השונים, ומתוך זה בעצם הם גם יתרגלו את ניהול הזמן שלהם ולקיחת אחריות על ניהול הזמן שלהם. אחרי מעגלי התנועה הם מתכנסים בקבוצה, ואני מבקשת שתדברו איתם קצת על ארוחות בוקר, כמה זה חשוב הקשר לקבוצה. אנחנו מאוד מאוד שמות דגש כרגע על בנייה של קבוצות, על סוג התקשורת של קבוצה והדינמיקה של קבוצה, איך מדברים בשיח מכבד ולא פוגעני, ומהבחינה הזאת ארוחות הבוקר והשיחות של הבוקר, שבו גם הם מתעדכנים על סדר היום ועל הודעות מהמחנכות, הוא חלק קריטי בהתארגנות שלהם לקראת כל היום.
בתקווה ובעזרת השם, מה שנקרא, בעוד שבוע כבר הם יתחילו להכין לעצמם מחברות מסע ולעבוד שם, וגם לנהל את סדר היום שלהם בתוך מחברות המסע, לסמן את היעדים שלהם. אלו מחברות שגם אתם כהורים תוכלו לבקש מהם להביא בסופי השבוע, כדי להיות שותפים בתהליכים גם של תכנון המשימות וגם של הרפלקציה על המשימות במחברות המסע. אז הם, ככה מתחיל הבוקר בין 8:40 ל-10 ל-9. ב-10 ל-9 הם עדיין יכולים לאכול, אבל הם גם עסוקים באמת באיזה משהו מחבר. זה עוד לא ממש התחיל החלק הזה, אבל אנחנו מקוות שבהמשך יהיה איזושהי פעילות של התכנסות, של יחד שמחברת בין הילדים, כתיבה רפלקטיבית של ותכנון של היעדים לאותו יום, ואז הם יוצאים ללנה. לנה זה למידה בניהול עצמי, שעובדת על... רגע, מידי, יש לי שאלה. כן. סליחה, צה. כן, כן. אביטל, אני לא שומע. לא כך הבנתי את הארוחת בוקר ב-8:40, וזה מחובר לרשום שיר משחק חיבור ו... כן, בכל הזמן מסע. הזה, נכון, נכון. זה הכל ביחד על אותה משבצת? כן, כן. זה תוך כדי. מותר להם לאכול דרך אגב גם אחרי זה בהמשך. אנחנו מאפשרים להם, חוץ מבקורסים, שם זה כל מורה לעצמה, אבל הם יכולים לאכול, okay. יש להם זמן אכילה גם לאורך היום. אז הם בעצם מ-8:40 עד 9, זה גם שיחה של כל הקבוצה ביחד, גם שיר, גם ארוחת בוקר? כן. וגם יומן מסע בסוף. לא, יומן מסע מתחיל ב-9. כן. נכון? כן, כן. תודה. ואז אנחנו יוצאים ליחידות של לנה, של בין 15 דקות ל-20 דקות, שבהם הם מנהלים את הלמידה שלהם, בשפה, חשבון ואנגלית, על פי משימות שמותאמות להם. חלק מהילדים בקבוצה הצעירה, וגם מהקבוצה הבוגרת, מגיעים אליי לקבוצה שנקראת ראשית קריאה. שם אני מלמדת את היסודות של תחילת ההיכרות עם האותיות, עם התנועות ויצירת מילים וסיפורים. במקביל, המחנכות עובדות איתם בכיתות, אבל אני כן יכולה להגיד שגם חלק מהילדים מהקבוצה הבוגרת, לפי משימות ספציפיות בלנה, מגיעות גם אליי, וגם לעוד מרחב אחד במשך 3 ימים בשבוע ראשון עד שלישי, וזה המרחב של האומנות טכנולוגיה, ששם נמצאת מורת הפלא שלנו, שזה פעילות מורת פלא, זה ראשי תיבות של פעילות לימודית אינטרדיסציפלינרית, שמה מורן, היא מגיעה אלינו מהמדרשה, והיא בעצם מאפשרת לילדים ללמוד את השפה, את החשבון או את האנגלית, גם עם אמצעים טכנולוגיים וגם עם אמצעים אומנותיים. יש ילדים שזה הדרך שהם יכולים להתחבר לשפה. אברהים ביום ראשון עובד עם הילדים גם דרך תנועה לכל התחומים האלה. ככה שיש המון מבוגרים במרחב שתומכים בתהליכי הלמידה בלנה. בסוף החודש הזה הצטרפו אלינו גם שינשינים שיתנו תמיכה בתוך התהליכי לנה, וגם בעצם יצאו עם הילדים חווה חקלאית. הבסיס של ה-20 דקות אני כן אגיד, כי לא כולם תמיד מבינים, אבל זה כבר מבוסס על המון המון מחקרים וגם על הניסיון שלי. ברגע שיש הקנייה שהיא הקנייה מונגשת, זאת אומרת שהילדים יכולים לרכוש את הדברים, את הידע או את המיומנות באופן עצמאי, כי נבנתה להם משימה ברורה מראש, עם דוגמאות, אז הם בעצם רוכשים הקנייה של 2 דקות באופן האידיאלי והאיכותי, עד 5 דקות, אם אנחנו לא כתבנו או הכנו את המשימה שלהם כמו שצריך, ואז הם מתרגלים עוד 15 דקות, זה משימות מאוד מאוד, זה הקניות מאוד מאוד קטנות, אנחנו מפרקות את החומר ליחידות מאוד קטנות, אבל התמאה היא הרבה יותר גדולה, כשבעצם תוכנית הלמידה היא ספירלית, זאת אומרת כל שנה הם חוזרים על אותם נושאים, אבל בצורה הרבה יותר מורחבת ומעמיקה, מותאמת למצב, לנקודה שבה הם נמצאים.
אז זה הלנה, אנחנו עכשיו בתהליך של מיפוי, שאני מקווה שיסתיים עד סוף שבוע הבא, שבו כבר יהיה לנו תוכנית אישית כתובה לכל ילד, כמובן שבקשר עם, שאתם יכולים להיות בקשר עם המחנכות, ולבקש שישתפו אתכם בתוכנית האישית, כמו שאתם גם תקבלו את המערכת האישית של הילדים, עד סוף שבוע הבא, אחרי שנדייק את כל המערכות, ובעצם אתם תוכלו לדעת בדיוק מה השיעורי בחירה שכל ילד קיבל למחצית הקרובה. אחרי הלנה אנחנו עוברים ל-PBL על פי תוכנית שנתית שמופיעה לכם גם באתר של בית הספר, כשאתם נכנסים ליומן בית הספר בעצם, מעבר לפעילויות השוטפות היומיומיות, אתם יכולים לראות למעלה את הנושאים המרכזים, של אותה תקופה, והמורות בונות בעצם פעילויות שהן סביב פרויקטים, שהילדים עובדים שם בקבוצות, עובדים מאוד מאוד חזק בתחום הזה על בניית הקבוצה, עבודה בצוות, תכנון פרויקטים, הם כרגע עובדים באמת תקופה ארוכה, עם הרבה מאוד שיח ולמידה על נושא של אמנת כיתה, שבעצם הם יוצרים את החוקים, וראינו כבר כמה תוצרים ותובנות מאוד יפות, הקבוצה הבוגרת פיתחה שיח מרתק סביב נושא הטלפונים, וכבר קבעה לעצמה חוקים בנושא הטלפונים בכיתה, ובאותו יום כבר ראינו את הילדים, במקום לשבת בטלפונים בהפסקה, מתוך אחריות אישית ומתוך בחירה וקביעה של החוקים בעצמם, יוצאים החוצה ומשחקים חיי שרה, ומשחקי כדור, כי הם החליטו בעצם שבהפסקה הראשונה אי אפשר להיות עם פלאפונים, והם הגדירו בדיוק גם איזה תכנים ומתי ותחת איזה, תחת אישור של מי ניתן לראות בעצם להיות בטלפונים. אני מניחה שהחוק הזה עוד יתפתח וישתנה, ואתם כמובן מוזמנים לדבר איתם על זה בבית. אני כן יכולה להגיד שזה שיחה אחרת על טלפונים שאולי נעשה בהמשך, אבל אני מאוד מאמינה בזה שהטלפונים צריכים להיות והמסכים צריכים להיות במרחב החינוכי שלנו, כדי שאנחנו כמחנכים נוכל להיות שותפים לחומרים ולהתנסויות שהילדים נחשפים אליהם בטלפון, ולדעת לתת להם כלים להישמר מהסכנות ולהשתמש בכלים האלה שכל כך דומיננטיים בחיים שלנו, בצורה מושכלת ואחראית. בימי ראשון יש להם מעגלי הקשבה, שבו הם מתרגלים שיח בקבוצה, הקשבה בקבוצה, אנחנו לומדים איך מקשיבים בקבוצה, הם מתרגלים את זה דרך כל מיני פרקטיקות ומשחקים בתוך הכיתה. הכנסנו גם פרקטיקה של גישור, כרגע כל אירוע של פוגענות, של ויכוח, של שיח לא נעים, מסתיים בעצם בגישור בין הילדים, שבו הם מדברים אחד אל השני, כל אחד מספר את החוויה שלו מהאירוע, משתף בתחושות שלו מהאירוע ובצרכים שלו, והילדים נדרשים להגיע לתובנה משותפת, איך הם בפעם הבאה מתנהלים באופן שלא פוגע באחר. היו לנו כבר כמה תהליכים כאלה מאוד מרגשים, והילדים בדרך כלל יוצאים מהגישור בשמחה ועליצות. אנחנו יוצאים אחרי ה-PBL, אנחנו יוצאים להפסקה של חצי שעה עד 11:10, ואז בעצם מתחילים שיעורי הבחירה. אנחנו השתדלנו מאוד לאזן את המערכת, זה לא לחלוטין מאוזן, חווה חקלאית יש לנו בימי שני עד רביעי, בימי ראשון, מכיוון שהשינשינים מדי פעם גם אנחנו מעודדים אותם לצאת הביתה ולפגוש את המשפחות שלהם מעבר לתרומה האדירה שהם נותנים לניצנה, אז שחררנו אותם מימי ראשון כדי שלא יהיו בלחץ להגיע או שהם מאחרים ושהילדים מחכים להם, ומכיוון שהליווי לחווה החקלאית תהיה באחריותם, אז בימי ראשון לא תהיה חווה חקלאית. אנחנו מאוד מאוד נשמח אם יש עוד הורים שירצו למלא לנו את המערכת בתכנים מעולמות התוכן שלהם, אם הם יכולים לתרום שעתיים או אפילו שעה בשבוע
איזשהו תחום דעת או דיסציפלינה שהם מומחים בהם והיו רוצים לשתף את הילדים, מאוד מאוד נשמח ונגלה גמישות במערכת בשביל זה, אבל אני גם מזמינה אתכם לחשוב על זה לקראת המחצית הבאה. אני בוחרת פה גם לעשות איזושהי פאוזה וכן להגיד שאני רואה בזה חלק מבניית הקהילה, ואני חושבת שבית הספר שלנו כבית ספר עם קהילה קטנה, מאוד מאוד חשוב שנפתח ונתפתח עם המיומנויות שלנו בתוך הקשרים הקהילתיים, הערבות ההדדית, השותפות של ההורים. אני רואה אתכם, הורים, שותפים לא רק בגידול הילד שלכם, אלא ביצירת הסביבה והקהילה שבה הוא חי, ואני מזמינה אתכם לקחת חלק פעיל, ומתוך זה אני אגיד שכבר אני רואה הורים שהם מרשים לעצמם להגיע לבית הספר, לקחת חלק בפעילויות, להיות בתוך הכיתות בזמן השיעורים, אז אתם באמת באמת מוזמנים לבוא תמיד. גם בתקופה של קורונה אפשר לשים מסכה, אפשר לשמור מרחק, אפשר להיות בחוץ, והכי חשוב זה שנהיה ביחד, ושאתם תהיו חלק. זהו, אז פה בעצם אתם רואים את השיעורים, אני מתחילה ביום ראשון, היחידה הראשונה, אנגלית, Nature Study. אמילי? כן, אמילי, את רוצה לספר קצת? אני יכולה, אבל אני חושבת שהיה עוד מישהו שאמר משהו, שאתה כאילו נגיד משהו. זה לא היה לי. אוקיי. היה שאלה. רציתי עוד לשאול שאלה, כן, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. כן, אביטל? לפי השאלה, כן. כן, אז רק רציתי לשאול אם ברצועה הראשונה של מי בעצם, מה שמעל לנו, אני לא רואה את זה עכשיו, ארוחת בוקר, עד ההפסקה הבאה, זה הכל מתרחש באותו מרחב, או שהם עוברים? המרחב המרכז זה כיתת האם שלהם, לכל קבוצה יש כיתת האם, וזה המרחב שמרכז אותם. מתוך המרכז הזה, הבית, אנחנו מאוד דייקנו כן. השנה שיש, שילדים צריכים גם את הבית, את המקום שלהם, את ההשתייכות שלהם, יש להם מקום בכיתה גם של ישיבה, הם יוצאים למרחבים וחוזרים, הם יוצאים למרחבים למשימות שניתנו להם ותואמו עם המחנכות, וחוזרים למרחבים, וחוזרים לכיתה אחרי המשימה שהם עשו. במרחבים השונים יש צוות נוסף. אוקיי, הם לא הולכים למרחב, נגיד, ריק. הם יוצאים נגיד לארוחת בוקר וחוזרים לאותו מרחב, ואז יש להם לנה בכיתת אם, והם יוצאים וחוזרים, או שזה לא... לנה בכיתת אם, שחלק מהם כן. אחרי, בזמן, למשל, לנה שפה, יצאו ללמוד איתי, או יעשו איזושהי משימה במרחב אומנות. כשמי שמלווה אותם זה המחנכת, אבל יש גם... מורה במרחב אומנות, או מורה בכיתה שלומדים ראשית קריאה, או מורה בחוץ. אז הסיפור שלנו זה בעצם 50 דקות כולל כל המעברים. נכון. בין 50 דקות לשעה, כן. אוקיי, תודה. אמילי? את רוצה, אמילי, רק אם את יכולה כבר לדבר על כל הקורסים שלך, אנחנו לא נעבור פשוט קורס, אז אם תרצי קצת לדבר על תפיסת האנגלית, אמילי היא מחנכת קבוצה בוגרת, מורה לאנגלית, ומעבירה את הקורס, בבקרים, אחראית על הלנות באנגלית, ומעבירה את הקורסים. אז בעברית, אני מחנכת קבוצה בוגרת, אז מה שאנחנו עושים בלימוד מדעי טבע באנגלית זה את החצי שעה של, כאילו חצי מהשעה שאנחנו לומדים, אנחנו בחוץ מסתכלים על הטבע שיש לנו באזור, שזה בדרך כלל צמחים, אבל צמחים, נכון? פלנטס? אבל אני מקווה שיהיה לנו גם הזדמנות ללכת לראות גם חיות, אבל בעתיד. מסתכלים ואז חוזרים לכיתה ואנחנו לומדים את כל ה-vocabulary באנגלית. מילון מילים. כן, מה שראינו, ומנסים לעשות, לצייר, כאילו, אבל זה... וואי, זה קשה לי בעברית. זה לצייר, אבל כאילו, anatomy.
לומדים, כי זה יותר... בונים את האנטומיה, זו אותה מילה, את המבנה של הצמח או של הבעל חיים? כן. אז זה מה שעושים בזה, ולומדים את כל המילים, כאילו באנגלית, במיוחד, כאילו יש עברית באנגלית, אבל הפוקוס זה במילים באנגלית, לומדים על הטבע באנגלית. את רוצה שאני פות שוב, כאילו, אני... כן, תתייחסי כבר לכל הקורס, לכל השיעור. כן, אבל לא הקורסים, פשוט הם לא הכל במסך עכשיו. כאילו זה רק חצי, יש את השעה השנייה. אני יודעת מה יש, אבל שהם יכולים לראות. אז כן, אז בשעה השנייה זה כאילו קריאה וסופורט, כאילו עזרה. מרכז למידה. כן, בדיוק. אז ילדים שמביאים או דברים מהכיתה בזמן הלנה שהם רוצים עוד, כאילו זאת אומרת, לא פשוט יותר פרטני כזה, או אפילו יבוא ויש לי ספרים שם שמתאים לכל מיני, כיכולת של כל מיני ילדים, כן, ואנחנו מתאים משהו מתאים, אבל הפוקוס זה קריאה בגדול, זה מה שעושים שם, באנגלית, בטח. וביום שני יש לנו paper slide, בקבוצה הצעירה בבוקר, כאילו, בשעה הראשונה, ושנייה זה לקבוצה הבוגרת. שמה זה בעצם זה כאילו, הכי קרוב שאני יכולה להסביר זה אוריגמי, אבל זה לא אוריגמי, אנחנו בונים דברים מנייר, אבל זה פשוט, זה חייב להיות ממש מדויק, אז זה כאילו לומדים על מוטוריקה וכל מיני דברים ממש, וזה גם באנגלית, לומדים, אני עובדת במיוחד לא עם סנטימטר, אז הם לומדים על זה שזה כאילו משהו חדש בשבילם, שזה ממש מעניין וכיף דווקא, ובונים דברים, לומדים כל מיני מילים לפי הבנייה. שזה ממש כיף. אז זה כאילו ללמוד אנגלית, אבל זה לא לשבת ויש שיעור אנגלית, וכאילו זה בתוך הבנייה, וזה זה, כאילו, יש ילדים שזה ממש כיף לראות כאילו מה, כאילו מה יוצא שם. אני אוסיף שזה מוסיף לחשיבה המתמטית, לראייה מרחבית, כן. ולגיאומטריה, למושגים, כן. מסוגים גיאומטריה ותלת מימד. אני כתבתי את זה ממש יפה באנגלית דרך אגב. נכון. קשה לי בעברית. אני עוזרת לה. תודה. אז זה מה שעושים, פשוט בקבוצה בוגרת, זה קצת דברים שיש עוד שלבים, קצת יותר מסובך, וזהו. ואז ביום שלישי יש לנו רקמה, יש אפשרות להיות... שיעור עומק אם הם רוצים, אבל זה לתת הזדמנות, היה לי כאילו פשוט הרבה ילדים שהיו והיה ממש כיף, אז אני רציתי לשאלים הזדמנויות ביום, אם יש משהו כאילו קורס אחר שממש ממש רוצים, אז אפשר להיות איתי כאילו שני שיעורים, או כאילו אחד, עכשיו כאילו מה שבא להם, אבל מה שעשינו עד עכשיו זה ללמוד איך לעשות את זה, כאילו מה עושים בכלל, אבל מעכשיו הם כאילו בוחרים איזושהי דוגמה, ויש לי כמה ילדים שהם רוצים כאילו לבנות דוגמאות כאילו בעצמם, שזה ממש מדהים וכיף, והם פשוט עובדים על הפרויקט שלהם כל פעם, וזה מה שעושים שם. אני חייבת להתערב ולהגיד שזה היה מרגש לראות כמה ילדים התלהבו מזה, ופשוט לא עזבו את המשימות האלה גם בשעות אחרות, וזה בנים ובנות. כן. הילדים הכי נמרצים פתאום שקעו בתוך העיסוק הזה בצורה מרגשת. זה לא מעט בנים, יש לי, כאילו, זה ממש כיף. וביום רביעי יש לנו את מה שהיה ביום ראשון, פשוט הפוך, שיהיה להם עוד הזדמנויות, כאילו. וזהו. תודה רבה, אמילי. ליאת, את איתנו? כן. את רוצה להציג קצת את השיעורי בחירה שלך בתוך זה? כן. אז השיעורי בחירה שלי ביום ראשון, יש לנו שיעור מחול, שהוא מחולק בעצם לקבוצה צעירה, קבוצה בוגרת, הם בשעה הראשונה והקבוצה הצעירה בשעה השנייה. כאשר שיטת העבודה היא טיפה שונה בשתי הקבוצות, הקבוצה הבוגרת הם ממש יוצרות
את הריקוד של עצמן. אני אומרת יוצרות כי עד עכשיו היה בנות, גם בנים מוזמנים בשמחה. הן בעצם יוצרות את הריקוד של עצמם. כרגע הן קבוצה קטנה, אז הן עובדות על זה ביחד. אם הקבוצה תהיה גדולה, אז הן יהיו מחולקים לקבוצות קטנות, כשכל קבוצה מחברת קטע, מחברים את זה לקטע ריקוד אחד, ואני בשאיפה גם שהם יופיעו עם זה, שיהיה לנו בעצם שני מופעים שונים, אחד יותר לקראת חנוכה, אחד לקראת ט"ו בשבט. זה העבודה עם הקבוצה הבוגרת, הם בחרו את השיר, הם את התנועות, אני שם באמת בשביל לתת קצת טיפים, רעיונות, לשים לב לדברים קטנים, אבל הם יצרו את הכל. והקבוצה הצעירה בעצם זה ריקוד שאני יוצרת ומלמדת אותם, כאשר הם בדיוק השיעור היה, שאם הם לא מתחברים לאיזה תנועה מסוימת או לא רוצים אותה, הם נתנו חלופה אחרת, הלכנו איתם, וגם הייתה איזושהי יצירה משותפת. אז ככה זה על המכון. בימי שני אני נמצאת במרכז למידה בשפה, שבאמת מאפשר, כמו שמילי אמרה, גם קצת יותר למידה פרטנית עם ילדים שצריכים את זה, וגם אני מרגישה שקצת מרחב חופשי למקום השפתי אצלם. היו אצלי השבוע הרבה ילדים שרצו לכתוב סיפורים מעצמם, מהעולמות תוכן שלהם, אני רואה בזה ממש משהו יפה, שהם יוצרים משהו של עצמם בשפה. אז זה ככה מה שיש ביום שני, וביום רביעי, ועל זה אני חייבת תודה גדולה לאביטל, אמא של אריאל. אני חייבת להגיד שכמעט היינו רגע לפני סגירת הקורס, אז המון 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 תודה. ממש היינו, אני כבר ויתרתי, הבנתי שזה קצת גדול עלינו כרגע, גדול עליי גם, וככה ויתר הרימה את הכפפה, ופתאום שלחה לי שיש מלא ציוד, אז בימי רביעי באמת מתקיימים שיעורי אפייה, שברוך השם מתחילת שנה עמוסים ושמחים. משהו קטן לגבי שיעורי אפייה, שאני מדברת עם התלמידים, אני אשמח אם אתם גם תדברו איתם, על האחריות שלהם, בסוף, לשמור על המרחב נקי. זה שיעור מאוד מאוד מלכלך, מלא פיצ'פקס, שוקולד, עניינים, שבסוף אנחנו מסדרים, מנקים, שוטפים כלים, שומרים על הציוד היקר, כדי שבאמת נוכל לקיים את זה בצורה שהיא סדירה ונעימה, ושאני לא אמצא את עצמי בסוף שוטף את הרמות של כלים ומנקה כמויות של שוקולד. חשוב לי להגיד שנעשית התחשבות, אני מאוד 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 משתדלת, בינתיים עד עכשיו הצלחתי ככה, גם בצליאק, גם בעניין הטבעונות, אז כולם מוזמנים, זהו. תודה רבה ליאת. לילך, את איתנו? לילכי, מעבירה אלייך. כן. אוקיי. שנייה, נתרחיק מהרעש. אז ביום ראשון יש לי שיעור אחד שהוא שיעור של ספרדית, שזה בעצם, אני קוראת לזה ספרדית מדוברת, אין דבר כזה ספרדית מדוברת, אנחנו לא נלמד את האותיות ולקרוא, כמו שזה הרבה יותר פשוט מאנגלית. אנחנו בעצם נלמד לנהל שיחה בספרדית, שיחה בסיסית, שהשיעור תמיד מתחיל בספירה, שכל פעם המספרים עולים ועולים, אנחנו כרגע למדנו עוד 5, כל תוך כדי משחק ומסירות כדור, וכל פעם נוסיף עוד משפט לשיחה שלנו, אנחנו כרגע למדנו להציג את עצמנו, נלמד לשאול אחד את השני מה נשמע, לתאר אנשים, צבעים, בעלי חיים, נלמד אחרי זה בעברית קצת על הספרדית, מדברים ספרדית, איך השפה כאילו התפשטה בעולם, ובסוף תמיד אנחנו מסיימים באיזשהו שיר שקשור לנושא הנלמד. אז זה על הספרדית. בנוסף, באותו יום עוד יש מרכז למידה בחשבון, שהוא בעצם פתוח לכל הרעיונות, בין אם זה מישהו שרוצה לחזק עכשיו משהו שהוא למד בכיתה, בין אם זה כל מיני חידות בחשבון, להמציא משחקים, ממש פתוח לכל הנושאים. זה ביום ראשון.
ביום שני כתוב מסביב לעולם. עכשיו, מסביב לעולם הוא תוכנן כשעתיים, כרגע הוא יש שעה ושעה, כאילו אפשר לבחור אותו רק שעה אחת, ככה יש אופציה בהמשך היום לבחור שיעור אחר. מה שלומדים מסביב לעולם זה בעצם על מדינות שונות. שנייה. נלמד על מדינות שונות, הכל גם בצורה של התאמות ומשחקים ואת המקומות התיירותיים של אותה מדינה ומאכל שיש למדינה הזאת אנחנו נכין. כן, התחלנו, מי שהתנסה בשיעור זה ללמוד על צרפת, אנחנו ממלאים תעודת זהות, כל סעיף ממש בצורה משחקית, זה מסביב לעולם, זה יהיה אותו שיעור שחוזר על עצמו בשתי השעות, שיהיה ממש אופציה לבחור, וביום שלישי זה גם מרכז למידה בחשבון, זה בהתחלה חולק לקבוצה צעירה וקבוצה בוגרת, אני ניסה לראות אם זה עדיין אפשר לבחור ביום, בעוד יום גם מרכז למידה בחשבון, ויש ספורט קבוצתי. ספורט קבוצתי אנחנו בעצם, זה עוד שיעור ספורט שמתמקד באיזשהו משחק קבוצתי, שאנחנו הולכים למגרש, וכל פעם מתנסים במשחק אחר, שקשור לעבירת הקבוצה וגיבוש וחלוקה וריצה וחימור. וזהו, בעצם. אלה הקורסים שלי. תודה לילך. בהזדמנות זאת בכלל אומרת תודה ללילך על כל התמיכה והעזרה כמורה ותיקה בבית הספר, בתהליך של הכניסה לשנה החדשה. טוב, לצערי אני מבינה שלנו... אפשר לשאול רגע את... כן, כן. מי רצה? לירון, אני... סליחה שאני בלתי נראית. את בלתי נראית ועם שם אחר. בסוף יש לירון, בסדר. כן. אז אני פשוט פה עם לפחות ילדה אחת שעוד שומעת ככה את המערכת, ובעצם עלתה כאן שאלה, בגלל שמסביב לעולם חוזר על עצמו פעמיים, ובאותו היום יש... יכול להיות שיהיה קורס כפול, השאלה אם יש אפשרות שמסביב לעולם יהיה ביום אחר, כדי שאפשר יהיה לקחת אותו גם. לא. כאילו אם מסביב לעולם חוזר על עצמו באותה מידה. לא, זה לא יקרה. זה המערכת, וככה, ברגע שאנחנו נכנסים לתוך שינויים כאלה, כל בקשה של כל ילד תהיה לגיטימית, וכל ילד ירצה שהשיעור הבא יהיה בדבר אחר, אז לא. צר לי, אנחנו מנסים לשמור פה על סדירויות הפעם, לירון. כן, לא, בסדר גמור, בדקנו. בסדר, זה טוב לבדוק, תמיד לבדוק. נורית, כמו שאמרתי, לא תצטרף אלינו, יש לה בעיה עם הרכב, אז... רגע, הנה, היא אומרת שהיא כן מנסה להיכנס, אז בואו נראה. טוב, אני אמשיך בינתיים ואני אציג לכם קצת עוד קורסים, וברגע שנורית תצטרף אז נאפשר לה גם להציג את הקורסים שלה. לא כל מורי הקורסים פה, אבל המחנכות הן בעצם הדמויות הדומיננטיות והעקביות במהלך השבוע, ולכן אני רואה חשיבות בעיקר בעבודה שלהן. אברהים ממשיך איתנו לצערי הרב, רק יום אחד הוא לשמחתו, ואנחנו מברכים אותו, הוא התקבל לעבודה כמורה בבית ספר של הפנימייה בניצנה, ואת רוב השעות שלו הוא מבלה שם, הוא דאג להשאיר יום אחד במיוחד בשבילנו, ועל זה אנחנו מודים לו. אני כן אגיד שהוא עושה עבודה מדהימה עם הילדים, יש לו תוכנית סדורה, אג'נדה ברורה של חיים בריאים בחינוך, בתוך תהליך של חינוך גופני. הילדים מאוד אוהבים להגיע אליו, הם לומדים שם המון המון ערכים, ולא רק בספורט אלא גם בעבודה בקבוצה, בתחרותיות הוגנת, וזה ממש מרגש לראות אותם שם. מורן מעבירה את סטים בליווי והנחיה שלי, מורן פלא, המורה שאחראית באמת על חדר אמנויות ומדעים, ובעצם זה, סטים זה בדיוק זה, זה נושא שמשלם, זה
תחום שמשלב את כל הדיסציפלינות יחד ומתייחס אליהם תחת, סביב כל פעם נושא אחר, בראייה רב תחומי, בין תחומית בעצם. הם התחילו ללמוד על האור ולעשות ניסויים באור בשיעורי ההתנסות שלהם, ונראה שהייתה שם אובר התלהבות, שלפעמים היה צריך רק קצת לאזן ולהרגיע אותה, אבל הם בהחלט מאוד נהנו מהשיעור. בימי שני אנחנו רואים גם את אדר מצטרפת אלינו, אדר מלווה אותנו, תלווה אותנו בעצם מיום שני עד יום רביעי בשיעורי מוזיקה, אבל מכיוון שהיא כבר ממש התחברה לבית ספר, היא הציעה את עצמה גם לדיבייט, שזה מקצוע שלא רשום בחוברת, אבל זה בהחלט תחום שהוא חשוב, ולכן הרשיתי לעצמי להכניס אותו גם ברגע האחרון. אז היא עובדת על מוזיקה מצדדים, פנים שונים של הקצב וטיפוף, זה יותר באמת ללמוד את המיומנויות ואת שפת המוזיקה. בימי שלישי יש מקלה והרמוניה ומוזיקה, שבעצם בשניהם הם מתעסקים יותר בשירה, הם עכשיו עובדים על שיר שלום לטקס רבין בשבוע הבא שיתקיים, וביום רביעי עוברת איתם על שירים ישראלים סביב נושאים. שבוע שעבר הם עבדו על שירים בנושא אהבה, זה היה ממש מקסים לראות, הם דיברו על סוגים שונים של אהבה, אהבת הורים, אהבת, אהבה רומנטית, אהבה בין חברים, אהבת המולדת, זה היה ממש מעניין, והיום הם התעסקו במגוון של שירי שלום. אדר גם תלווה אותנו בימי חוץ, היותה מדריכת טיולים בשטח, ובת למדריך טיולים ידוע, אז נראה לי שזכינו בה, והיא באמת, והיא גם מלווה את, ליוותה את הילדים בשבוע שעבר בתהליך החקר שהם עושים בימי חמישי. על יום חמישי אנחנו נדבר ביום אחר. נורית הצטרפה, אז נורית, את רוצה ברוכה הבאה, אני מקווה שתסתדרי. שיסתדר העניין אותו. כן. טרם מסתדר, אבל אופטימית. אנחנו תמיד אופטימיות. את רוצה לספר לנו קצת על הקורסים שלך, נורית? כן, בשמחה. אוקיי. אז נצלת על העיכוב, והקורסים שלי בעצם הם קורסים שאחד מהם הוא ביום ראשון, שהשם שלו הוא הספר הראשון שלי. בקורס הזה אנחנו בעצם, המטרה היא שכל ילד יתנסה בכתיבה, גם דרך תרגילי כתיבה, וגם בכתיבה חופשית, שבה בעצם הוא ייצור איזושהי עשייה יצירתית שיש בה איזושהי אחידות רעיונית. זאת אומרת, אם זה שירים מסוימים או סיפורים קצרים, או סיפור אחד בהמשכים, או ספר שהוא יותר תמונות, אבל שיש איזה שהם, קודם כל אנחנו בכלל נתנסה ונלמד קצת דברים כמו חריזה, נתנסה בחריזה, בכל מיני תרגילי כתיבה יוצרת, בעצם הרבה כתיבה יצירתית, אבל גם ילדים שיותר רוצים לאייר או להוציא ספר של ציורים או רעיונות אחרים שיעלו, גם כן אפשרות. אז זה שיעור אחד, זה שיעור עומק. זה אחד. והשיעור השני, שהוא ביום שני, שגם הוא שיעור עומק, זה שיעור שקוראים לו משחקייה יוצרת. והרעיון הוא גם לפתח את היצירתיות וליצור כאילו משהו שהוא אקטיבי, ושאנחנו עושים מעצמנו כל מיני משחקים משלנו, וגם וריאציות למשחקים שקיימים, שבו אנחנו נעבוד גם על תכנון וביצוע, גם על חקר לפעמים שצריך, וגם על הפן היותר הגרפו-מוטורי, היכולת של יצירה שהיא יותר ויזואלית, כל אחד גם לפי מה שימשוך אותו. נלמד לנסח כללים, נמציא כללים, נראה איך בוחרים כללים, נראה את מה העדפות שלנו במשחק,
אנחנו, מה בית משחק פחות גורם לנו להתקרב, מה יותר, כל אחד לפי הצרכים שלו האישיים. ואני מקווה שגם מאוד נהנה בשני הקורסים. זהו פחות או יותר, כמובן שאם יהיה למישהו שאלות, אז... את רוצה להגיד משהו על המרכז למידה, או שהאמת שלי את קצת התייחסה לזה, למרכז למידה בשפה, את רוצה להוסיף עוד משהו? אני לא יודעת איך להוסיף, כי אני לא שמעתי לצערי את מה שהיא סיפרה, אבל... אוקיי. אני מאמינה, אני סומכת עליה, אני מאמינה ש... שהיא מתקעה. כמובן שלמישהו יש שאלות, אז מוזמנים. תודה, נורית. אז אני חוזרת קצת למערכת. מורן, המדריכת פלא שלנו, בימי שני מעבירה רובוטיקה, זה מרתק. זה נושא שהיא לא מכירה, אבל מכיוון שמורן היא מדריכת פלא, זאת אומרת שהיא גם מיומנויות הלמידה העצמאית והאוטודידקטיות של הגבוהות, ויש לה יכולות טכנולוגיות, והיא לקחה על עצמת המשימה. מה שיפה היה זה שהיא קצת חששה. ופניתי לילדים המומחים שזכו גם במקום ראשון, הבנתי בתחרויות העבר, ואתם זכיתם לראות סרטון של איך הבוגרים עם, בליווי של מורן, מעבירים את שיעורי הרובוטיקה עם ערכות הרובוטיקה. דרך אגב, זה התהליך שאני הכי מאמינה בו, בלמידה יש מאין. אז הייתה לנו הזדמנות. אני אגיד גם כן שלא בגלל זה... זאת אומרת, מבחינתנו כן היה אידיאלי למצוא מורה שהוא מומחה ברובוטיקה. הבעיה שיש מחסור עצום בכל המרחב במורים לרובוטיקה, והבנתי שאנחנו לא היחידים. פשוט אנחנו לא החלטנו לא להתייאש ועדיין לאפשר לזה לקרות. אני מקווה שזה יצליח כמו שזה יצליח בשיעור הראשון. היה מדהים, בקבוצה הצעירה הבוגרים, יצרו בעצם, ליוו את הצעירים, ובקבוצה הבוגרת הם בעצם ביקשו, קיבלו משימה ליצור מכונת מוזיקה בכל דרך שהם רוצים, וזה היה מדהים היצירתיות והתוצרים שהם הצליחו ליצור מניסוי ותהייה. אני מאמינה שהם יכולים, שזה תהליך למידה מרתק בפני עצמו, גם לצוות דרך אגב, וגם לילדים. אדם טבע ומדבר זה קורס שמורן פיתחה, הם יוצאים לחורשה, הם מתרגלים תצפית, שהייה בטבע וחקר מתוך התבוננות ומתוך חוויה של הטבע, זה שיעור עומק, לשיעור הזה הם נדרשים בהרבה מאוד אחריות, גם על המעבר והיציאה לחורשה ולטבע, וגם חשוב שיגיעו עם נעליים סגורות, עם כובע ועם מים. בבקשה, בבקשה להקפיד לכל ילד שיוצא לפעילות הזאת, שיגיע גם עם זה. אוריה התחילה לעשות עיתון, ויש כבר תהליכים מאוד מעניינים בתוך העיתון שהם עושים עם אוריה. אוריה היא המורה המחליפה גם, של נורית ביום שלישי, ובשעה השנייה היא עושה סיפור ודרמה, הם לומדים כל פעם סיפור אחר, ואחרי זה מתנסים בהמחזה של הסיפור. מורן יוגה מדהימה, הגיעה גם ליישובים לדעתי לעשות פעילות יוגה לקטנטנים, היא הגיעה אלינו לפני כשבוע, וממש היה כיף לראות אותה מעבירה שיעור לילדים, מזמינה בחום. שנייה, אני פשוט מנסה לעשות אדמיטים ואז אני קופץ לי. סליחה. טוב, אני אעבור, זה כנראה סימן שאומר לי לעבור ל... מה אתם רואים? אתם רואים את המערכת? או שאתם רואו? מישהו שומע אותי? לא רואים את המערכת. לא רואים. רואים את המייל שלך או משהו כזה. כן, משהו פה. טוב, אני עושה רגע סטופ שייר. משהו נלחץ לי שם בטעות.
אוקיי. סליחה. לא, אני בורח לי לא טוב. אוקיי. אז זה מורן יוגה. כמו שאמרתי, אדר תעשה גם דיבייט. אוריה ביום רביעי תעשה את שיעורי האומנות. ואני מלמדת קומיקס ואנימציה. זה משהו ש... זה המקצוע הראשון ש... לא, המקצוע השני שלימדתי כמורה. לימדתי אותו לאורך שנים. התחלתי עם מצלמות וידאו ענקיות, מקצועיות וחצובות ענק שהייתי מסתובבת איתן ברחבי הארץ. זה היה מאוד מאוד כבד ומסורבל. תמיד היה צורך להתחבר לאיזה טלוויזיה, וכל פעם היו תקלות טכניות. זה מדהים כמה היום הכל נמצא במכשיר אחד, שזה מכשיר שכל אחד מאיתנו נושא בכיס. אני מתחילה אבל עם עקרונות של קומיקס ואנימציה קלאסיים. הם מתרגלים עבודה ידנית והבנה של האשליה האופטית שיש באנימציה. הם מבינים את המושגים של הנפשה ותהליכי הנפשה, יצירת ציפור ובניית ציפור מצויר. לומדים את הסמלים ואת שפת הקומיקס, ורק אחרי זה אנחנו מגיעים למפגש עם הטכנולוגיות, אם זה דרך סטופ מושן, שזה אפליקציה נהדרת, שתוך שיעור או שניים הילדים קולטים ומתפעלים את זה יותר טוב ממני, אבל הם עדיין לומדים גם לא רק את הטכניקה, אלא את כל מה שצריך, אם זה סטינג, בניית דמויות, בניית סיפור, ואיך הם מייצרים תנועה בתוך המורכבות הזאת. ולפעמים הם נתקעים רק בסטופ מושן. אני חייבת להודות שהרבה פעמים הם פשוט נתקעים בליצור את הסרטים האלה, ושאני אעזוב אותם בשקט. אז זה הקורסים שיש. יש מגוון של קורסים. עם השנים בדרך כלל, כמו שאני מכירה, מערכות כאלה, הן הולכות וגדלות ונעשות עשירות יותר. גם כי המשאבים וגם כי הקהילה והילדים לא מכירים בערך של זה. אנחנו גם הזמנו את הילדים להציע קורסים שהם רוצים להעביר, וזה הדבר היחיד שאני עוד יאפשר גמישות בהם, גם בהכנסה של קורסים כאלה וגם במעבר של ילדים לקורסים של ילדים במקום לקורסים של מורים. אנחנו עכשיו מול הטופס, ברגע שנסיים בעצם את המפגש הזה, אני אשלח גם את הטופס במייל, שתוכלו למלא, וגם קישור פה בוואטסאפ. יש הסבר מדויק לכיצד ממלאים את הטופס ומה הדגשים. רוב הדברים כבר אמרתי. חשוב מאוד, כן, עוד עדיין לא אמרתי, ואני מבקשת למלא עד יום שישי את הטופס, בכדי שאני ביום שבת כבר יוכל בעצם ליצור מתוך ריבוי הבחירות והאופציות. זה עבודה מאוד מורכבת, ליצור מערכת אישית בשאיפה שיכול להיות שביום ראשון הם יקבלו רק את מערכת בחירה שלהם ליום ראשון, ובמהלך השבוע אני אצור לכל אחד את כל המערכת האישית. כמו שאמרתי, זה עבודה של לרדת ממש לרזולוציות מאוד קטנות. אנחנו ממלאים את המייל שלכם כדי שאני אוכל אחרי זה גם להחזיר לכם את המערכת של הילד במייל, את הבחירה של הכיתה. אתם פשוט, כל שאלה, כאילו כל משימה בטופס היא עם בחירה של תשובה. פה זה עם הילד בקבוצה הצעירה או בקבוצה הבוגרת. זה מאוד חשוב שתשימו לב שבמערכת יש קורסים שמיועדים רק לקבוצה צעירה או לקבוצה בוגרת, אז לבחור את הקורסים האלה בהתאם לקבוצה שהילד משתייך אליה. שם הילד, יש לכם פה את כל רשימת הילדים, אתם בוחרים את שם הילד של הטופס, אם יש כמה משפחות אז לבחור כמה שמות, למלא כל פעם טופס נפרד, כאילו כל פעם ילד אחר.
בכל יום יש לנו יום ראשון, 11:10-12, עדיפות ראשונה. זה העדיפות הראשונה של הקורס שהוא רוצה ביחידה הזאת, ויש לכם כבר את הקורסים שהם יכולים, שמתוכם אתם בוחרים את הקורס שהילד בוחר בעדיפות הראשונה. ואז לאותה יחידת זמן, מה הקורס לעדיפות השנייה? זאת אומרת, אם הוא פה בחר את אמילי לצורך העניין, פה הוא לא בוחר עוד פעם את אמילי, אלא הוא בוחר קורס אחר. אני כן אגיד שילדים שימלאו פעמיים את אותה בחירה, כי קשה להם לבחור, אנחנו נפנה אליכם ונבקש מכם לעשות בחירה, ומי שיתעכב עם זה, זה בעצם יעכב את המערכת של כולם וחבל, או שזה פשוט בעצם יסגור את האופציות ואת האפשרויות של הבחירה לילד שלא בחר. כך, וככה בעצם גם ליחידה השנייה, ביום שני, לאורך כל היחידות, בכל יחידה, יש לכם את הקורסים של אותו יום, ואותה יחידת זמן. זהו, בזה סיימנו את ההדרכה, וזה הזמן לשאלות. תודה רבה על ההקשבה. כן, חשוב לי לומר שאם יש שאלות להורים, מתלבטות, רוצים לדעת איך היה לילד באותו שיעור מההתנסות שלו, אז ממש תרגישו בנוח לפנות אלינו ולשאול ולהתייעץ ונעזור במה שאפשר. היי סיגל. היי, מצליחים לשמוע אותי נורמלית? שומעים אותך, זה מאומם אבל שומעים. יש לי שאלה לא מורכבת, פשוט לא הבנתי. אמרת שאם הוא למשל מאוד רוצה את הספורט עם אברהים, עכשיו תכל'ס זה לא משנה אם זה בסבב ראשון או בסבב שני, נגיד. כאילו זה לא משנה מן הסתם השעה, הוא פשוט רוצה להיות בשיעור. אז למה שלא פעמיים נשים את זה בעדיפות ראשונה? אני מציעה שתשימי את זה פעם אחת בעדיפות ראשונה, ופעם אחת, בשעה אחת בעדיפות ראשונה, ובשעה אחת בעדיפות שנייה. את השיקול דעת אני כבר אעשה שם. בסדר? Okay. כדי שאני אדע מה הקורס השני שהוא רוצה בעדיפות ראשונה. אוקיי, okay. אז כאילו, זאת אומרת, זה לא משנה, כאילו, אז אם נגיד לא יהיה מקום בספטולה הראשונה, תשימי אותו בפעם השנייה, בדיוק שני. כן, אבל שבמקום אחד זה יהיה בעדיפות ראשונה, ובמקום שני זה יהיה בעדיפות שנייה. אוקיי, בסדר גם. כי ראיתי שהרבה פעמים יש שפילויות, אז תהיתי. נכון, נכון. שאלה טובה. ממש, ומדייקת. תודה, סיגל. לי שאלה. כן. היי, אביטל. היי, אביטל. יכול להיות, פספסתי את ההתחלה, אז יכול להיות שזה כבר נאמר. אם כן, הסליחה. מה קורה אם אחרי שיעור אחד, שניים, עשרה, הם מבינים שזה לא בשבילם והם רוצים לעבור? אז כן, פספסת את החלק הזה. בגלל זה עשינו שבועיים של התנסות, ואנחנו כל הזמן מדברות איתם על אחריות, בחירה ועצמאות. שזה קצת כמו החיים של מבוגרים. כשאנחנו רוצים להרגיש עצמאים ולנהל, לקחת אחריות על החיים שלנו ולהיות אנשים פרואקטיביים, אז הרבה פעמים אנחנו עושים בחירות, ואנחנו צריכים לשאת באחריות של הבחירה הזו, ולכן לא יהיה ניתן לשנות לאורך כל המחצית את הקורס. כמובן שבגלל זה זה גם מוגבל רק לחצי שנה, ובעוד חצי שנה הם יוכלו לצאת ולהתנסות. זה מתרגל עניין של התמדה, זה מתרגל עניין של לקיחת אחריות, וזה גם מתרגל את המקום שבו אנחנו זזים מאזורי הנוחות. כי הרבה פעמים הרוטינה או ההתפתחות והעלייה בדרגת הקושי מייצרת משברים וקשיים שמחלישים אותנו. וזה דפוס שאם אנחנו כילדים לא מתרגלים, אז אחרי זה גם כמבוגרים, בטח אתם מכירים את זה, המקום של הייאוש והלשחרר,
ולהגיד, אוקיי, אז אני לא נשאר פה, אני אלך למקום אחר, ואז עוברים ממקום למקום למקום למקום. ואני מאמינה שתהליך צריך לתת לו התחלה, אמצע וסוף, ולהתמודד עם זה. אביטל, אנחנו לא שומעים, אתה למיוט. כן. אחוז, תודה רבה. על עוד דבר. תשאלו, אני אוהבת שאלות, זה מאתגר. לא, זה גם באמת, זה כאילו להנגיש לכם כמה שיותר, עם הזומים האלה וזה, אתם כל כך רחוקים לי, ונורא בא לי להרגיש אתכם, אז אני אשמח לעוד שיח. אני רוצה לשאול, אם ילד מתקשה לבחור, איך למקד אותו, לכוון אותו? וואו. להציג את הברירות, להגיד שבסוף צריך לבחור, לתמוך בו, להציע, להציע שיטות של אלמינציה, בוא נזיז את כל מה שאתה ממש לא רוצה קודם כל. זה גם תלוי מאיפה הבחירה, כי זה יכול להיות מכיוונים שונים. יש את הילדים שיגידו, אין מה לבחור, הכל משעמם, שום דבר לא מעניין, אני לא רוצה לעשות שום דבר. ואז פה המקום של, אוקיי, אבל זה כרגע מה שיש, זה ההצע, ומתוך זה אתה צריך לבחור ולקחת על זה אחריות ולהיות מחויב. אנחנו יודעות שבבית ספר רגיל האופציות הן עוד יותר מצומצמות, ושם חייבים ללמוד שיעור אחד ואין בחירה הרבה פעמים, וזה יכול להיות השיעור הכי משעמם בעולם. אז פה להגיד לו, הנה יש לך הזדמנות לבחור יותר, וגם בחיים לפעמים אנחנו צריכים לבחור את הטוב ביותר מתוך הלא טוב שיש לנו. ואם זה בצד השני המבלבל של אני רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה יותר או את זה יותר, אז מהמקום הזה גם כן, בוא תראה אולי יש אפשרות במקום אחר, בוא נמצא את הפתרון, אולי במחצית הבאה, עכשיו תיקח את מה שהכי הכי, בוא תשים את זה בעדיפות ראשונה ועדיפות שנייה, ותיתן גם למזל קצת לתת מקום בבחירה שלך. זה באמת תלוי במקום, במוטיבציה שמניעה את ההתלבטות. אבל הדיאלוג הוא חשוב, ובדיאלוג מאוד חשוב לשים את המקום של, את הרצון של הילד, את הערכים שלכם, ואפשר גם להתייעץ עם מה שהמחנכות, איך המחנכות רואות את הילד, ואיפה הן רואות שזה תחומים שיכולים לפתח ולקדם אותו. יש לי גם שאלה, אם אפשר. בטח. רציתי לדעת, אני יודעת שככה רצית משיחות שניהלתי עם הבת שלי, אני יודעת שיש לה את המקומות שבהם יש לה את העדפה, את העדפות שלה או את ההתנסויות שהיא חוותה, ואל מול זה גם ההתנסויות מאוד הושפעו מהשותפים שלה, מהחברים בתוך התהליך. ובעצם היום, אחר שהם צריכים לבחור, הם כנראה מתאמים או מדברים, אבל לא באמת יודעים ממי, האם האפשרויות האלה יתקיימו ביחד. כמה אתם שמות על זה דגש, איך אני מלווה אותה בזמן הבחירה או נותנת לה ביטחון אל מול זה? האם זה משהו שבכלל נותנים לו איזושהי ראייה או בבחירה בסוף? לגמרי כן, ובגלל זה אני גם לא, אני כן אגיד לכם שזה החלק שאותי כרגע, בנקודת הזמן הזאת, הכי מאתגרת, שאלה טובה מאוד, ואני אגיד גם למה, כי אני עדיין לא מספיק מכירה את הילדים, לא מספיק מכירה את סוגי הקשרים, אז גם אם יש לכם איזה משהו שאתם רוצים להגיד לי שחשוב לכם שיהיה, מבחינת חברויות וקשרים, תשלחו לי הודעה בפרטי, אני לא מבטיחה כלום, כמו שאתם מעבירים, זה מערכת מאוד מורכבת, אבל אנחנו בהחלט ניקח את זה בחשבון, ואתם מוזמנות לשתף אותנו בזה. לגבי ההדרכה וההכוונה של הילדים, אני אגיד שאני שמעתי, זה באמת, אתם מכירים כרגע את הילד, אתם תכירו תמיד את הילדים שלכם הרבה יותר טוב מאיתנו, למרות שהרבה פעמים
יצא לי גם לגלות שהזהות שהילדים בוחרים להביא לבית הספר זה לא תמיד הזהות שיש בבית, וזה מעולה וזה טוב מאוד, כי כולנו אוהבים שיש לנו מגוון של זהויות ומרחבים שאנחנו יכולים להביא חלקים שונים שבאנו. אבל אתם כרגע מבחינתי יודעים, אתם המצפן הכי טוב של הילד בקטע החברתי, אם טוב שהוא ילך עם חברים, אם אולי כדאי יותר לחזק אותו במקום של ההקשבה לעצמו, זה באמת קשור לאיזונים, אנחנו אחרי תקופה שהתעסקנו המון באיזונים, לאיזונים בין העצמי והקשבה לעצמי, לבין הצורך בקשרים חברתיים, פיתוח של מיומנויות וקשרים חברתיים, מאוד אינדיבידואלי, אם יש לכם התלבטויות, גם בזה אני ממליצה להתייעץ עם המחנכות. שאלה מעולה. זה מרכיב חשוב. טוב, אז אנחנו גם מתעסקות המון בשהייה וברגע לתת מרחב, אבל אני יודעת לפי, לזהות כבר לפי הפנים את השאלה כמה אפשר לשאות, אז כל פעם נתרגל קצת יותר, אני מקווה שגם נתרגל יותר שאלת שאלות. אני טועה בתוך עצמי, אני משתפת אתכם אם זה בגלל שהייתי כל כך מדויקת עם כל כך הרבה שאלות, או בגלל שאנחנו עוד לא, עוד אין תקשורת ואין מספיק ביטחון ואמון, כדי באמת להביא את כל התהיות והשאלות לתוך המרחב של הקהילה. אני מאחלת לכולם שבמהלך השנה הזאת יהיה לנו את הזמן לשאות ולשאול שאלות, ולמצוא תשובות שמצמיחות אותנו, מפתחות אותנו יחד. שוב חוזרת ומזכירה שיש לנו טיול קהילה מדליק ביום... ביום שישי, ואני רוצה להגיד המון המון תודה לכל ההורים שתומכים ולוקחים חלק כדי שהטיול הזה יצא לאור. יש פה כמה הורים שממש עסקו בזה בזמן האחרון לא מעט, והמון המון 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 תודה להם. כמובן שאנחנו זמינות גם לשאלות בפרטי. מחר יום חוץ, להגיד תודה גם למשפחת, אמא של רוויה, ההורים של רוויה. רוזנפלד וקמבל. רוזנפלד וקמבל. שתי משפחות שמארחות אותנו מחר בבאר, במשקים שלהם בבאר מילקה. זה מקסים הנכונות לפתוח את הבית, לפתוח את הלב ולשתף אותנו במרחב שאתם חיים בו ולהזמין את כל בית הספר לתוך המרחב הזה. ממש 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 תודה. ותודה ללילך שלקחה אחריות על מחר. וזהו, שיהיה לילה טוב, ואיך אנחנו אומרים? בחירה מושכלת ומוצלחת לכולם. מילי, הזכרת רגע שיתוף, כאילו לפתוח את הבית ושיתוף במרחבים האישיים, אז כן נראה לי מקום להגיד שאנחנו, כן יש תכנון לבקר ביישובים של כל... נכון. כל היישובים שמרכיבים את הילדים של הבית ספר, בין אם זה בפתחה ובין אם זה... לא בפתחה ושיזף והשלי ומשאבי שדה, ככה שבמהלך השנה נגיע לכולם, ואם יש לכם איזשהו רעיון, הצעה, משהו ספציפי, מוזמנים לפנות אלינו, וגם לילדים, זה נותן ככה הרבה מקום של, של העצמה, ולארח את הכיתה, וממש ננסה לעשות את זה, שזה יכלול את כולם במהלך השנה. תודה רבה לילך, יש לנו מערכת חדשה בכלל של ימי חמישי שלא דיברנו עליה היום, אני לא רוצה להעלות יותר מדי, אבל בהזדמנות אנחנו נזמן שיחה גם עליה,
שחלק מהחזון שלנו זה באמת שבית הספר הוא בית ספר סביבתי קהילתי, ושאדם הוא תבנית נוף מולדתו, ולכן הקשר בין הלוקליות לגלובליות הוא מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו מחזקות את הלמידה של מרחבי המחיה שבה אנחנו חיים, וסביבות המחיה שבה אנחנו חיים. ימי חמישי מוקדשים לזה, גם ללמידה, לחקר, לטיול וסיור, וגם לתרומה לקהילה, שזה מרכיב חדש שנכנס לתוך התוכנית של ימי חמישי, והוא מאוד מאוד חשוב בעיניי בתהליכי החינוך שאנחנו מטפחות את הילדים בהם. אז תודה רבה, ושיהיה לילה טוב, ונתראה ביום שישי. בהצלחה. תודה רבה. כן, תודה מילי. ביי, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב.